אנשים אחי. לא שווה לך לתשתים עם אנשים. אחי, יש לך 1200 ביבקס, תקנה לעצמך. תקנה לעצמך את זה. יש לי 900, זה רק בשביל הסמים, יש לי 900. אני אומר את זה בגלל הסקאנט, מי שתי 900. זה כלום 900 אחי, זה כלום. אז תקנה עם זה שני. אז תקנה עם זה. הנה, אתמול אחי הסקתי כבר שתי סקינים, זה וזה. אז תקנה עם 900 האלה, תקנה עם 900 האלה את הזה. את מה? עם את הזה עם 800. אל 800. אסקי. לא אחי, אני רוצה, אני רוצה לעשות כמה, מה אכפת לך? מציק לי שאתה רוצה לעשות כמה אנשים, ואפילו הודית את זה. זה מציק לי. אין. אז מה אתה... אבל אין לי סקינים, אחי, זה לא סופר. לא מעניין אותי, אחי, תקנה ויבקס לעצמך. עכשיו מי, אמא של ילד קונה ויבקס, אתה עושה עליו סקאם, הלך לו ויבקס. זה ילד בן 6, אחי. לא, זה, לילדים בגיל קטן לא עושה. עדיין, מאיפה אתה יודע את הגיל שלו? שבת שנייה. טוב. אתם מבינים? חבר'ה, תפסתי עוד סתם. זהו, אני מעלה את זה. אי אפשר, אחי. אי אפשר ככה. למה אנשים עושים סקאמים? תחשבו, לוקחים למישהו את האפשר, עכשיו אתה קונה את הוויבקס הזה. קנית? אלה. אתה, מישהו אומר לך, רוצה טרייד, אז טרייד. הוא אמר לי יש 1200, הוא אמר לי יש 1200, אמרתי לו תקנה את זה לבד, פתאום הוא אמר לי בשביל לעשות סקאמים אחי, אתם מבינים? זה סקאמים.